על החבר'ה, זריז. על החבר'ה, יאיר נפיר. יהיה בסדר, יהיה בסדר. מה קורה? יאיר, בא לך לא לחסום אותנו לגמרי? לא, אין לי מקום אחר, אין לי מקום אחר כפרה. לא, זה המקום שלי, הכל בסדר. קח דגל, תתעטף. יאללה, בוא נרים אותם. הימין הגיע לקמפוס! עונש מוות למחבלים! עונש מוות למחבלים! עונש מוות למחבלים! מה אתה רוצה? עונש מוות? צריך משהו? ליברמן, רק ליברמן. כל השמאלים הבוגדים. לא כל השמאלנים. עונש מוות למחבלים. עונש מוות למחבלים! עונש מוות למחבלים! מי פה ימני? מה אנחנו רוצים? עונש מוות למחבלים! עונש מוות למחבלים! בוא על מרץ, איפה מרץ? על הליברמן! על הליברמן! על הליברמן! ומה אנחנו רוצים? עונש מוות למחבלים! אתה נורמלי? מה? אני לא מרשה את זה. מה לא מרשה? אני נשמע ואתם חברים, לא מרשה. בטח שמותר, זה חופש הביטוי שלי, מותר לי להגיד את זה. תגיד, לא, אני סוגר אתכם בדוכן. את לא אני יכולה לסגור לי את הדוכן, זה חופש הביטוי יקירתי. לא מרשה מגפון, יש מבחן במתמטיקה, אני לא מרשה. את לא מרשה מגפון. עונש מוות למחבלים! עונש מוות למחבלים! איזה התבטאויות? זה הזכות שלי. להתבטא ככה אני לא יכול? לא. אז הגענו לשורש הבעיה. אני לא יכול להגיד עונש מוות למחבלים במדינת ישראל? לא, אסור. יש לך גם חבר'ה בני 14 אחי, עוד לא גיבשו דעה, ואתה בא ואומר להם את זה. נכון, עונש מוות למחבלים. לא, סבבה, זו דעתך, שמור את זה לעצמך, אבל לא רואה את זה אחי לבית ספר. זה חופש הביטוי שלי, זה הפלורליזם שאתם... מבחינתה שיצחו יהודים כנראה. לא, שנייה, שנייה. את מבקשת פלורליזם? זה הפלורליזם שלי. עונש מוות למחבלים זה המסר העיקרי של המפלגה. אני לא יכול לצעוק, אני צרוד. רק ישראל ביתנו, הימין האמיתי פה. כל השאר שמאלנים. נכון, אני חבר מועצת העיר חיפה. אתם אאוטסיידרים כאלה? לא מרגישים אאוטסיידרים. הגענו, ראינו רק שמאל פה. ואני רואה שדווקא הנוער איתנו. הנוער 17-18 הם איתנו, הם מבינים שצריך עונש מוות למחבלים במדינה הזאת. אבל להמשיך לצעוק פה? אני מתכוון להמשיך ושום דבר לא יעצור אותי. הייתי לוחם בצהל וחייל בודד, ובטח זה לא מה שיעצור אותי. יאללה, את רוצה ביבי תתעורר? אדם יהודי אינו הפקר? לא, אני גם אוהב. אבל בסדר, אבל הוא צריך להתעורר. מחבלים יהודים, אתה חושב שגם צריך להיות להם עונש מוות? כי יש כאלה. את יודעת קצת סטטיסטיקה? תקשיב, אני יודעת. טרור ערבי? טרור יהודי, לא רואים אותו בכלל. אם ימות אותו שבועיים אחרי משפט שדה... אתה מונע 90... הם יצאו פי 20 יותר. לא כיסא חשמלי. למה אתה כזה הומני? צריכים עונש מוות כמו שצריך. יותר מזה, לקבור אותם באור חזיר. או, מספר 2 מישראל ביתנו. מה קורה? הלאה. מה? יאללה, בוא. חבר הכנסת של ישראל ביתנו הגיע! עודד פורר! הימין נכנס לקמפוס! עונש מוות למחבלים! עונש מוות למחבלים! עונש מוות למחבלים! עונש מוות למחבלים! תמונה עם עודד? יאללה, יאללה, תביאי. יאללה, תנסו להעיף אותי מפה על זה שצריך לצעוק עונש מוות למחבלים. הפלורליזם במיטבו. עונש מוות למחבלים! עונש מוות למחבלים! מוסינזון תתעורר, דם יהודי אינו הפקר! עונש מוות למחבלים! עונש מוות למחבלים! עונש ליברמן! לא דופק חשבון! עונש למחבלים! דם יהודי אינו הפקר! לא מתייחסים אליך ברצינות. לא, אנחנו לא צועקים את זה. לא צועקים? אנחנו לא רק שצועקים, אנחנו זועקים את זה. אנחנו זועקים את זה. בישראל ביתנו, חבר הכנסת עודד פורר. עונש מוות למחבלים!